ברוכים הבאים לגיימי, והיום נדבר על המשחק החדש Deathloop. כבר הרבה זמן לא ראינו משחק שקוצר שבחים וציונים גבוהים כמו Deathloop. בעוד שתמיד היה נראה משחק שירצה לבדוק, תכננתי להתחיל לשחק בו רק אחרי שיסיים לחלוטין את פסייקונאוט 2 המדהים. אבל הביקורות המעללות על הפלייסטיישן אקסקלוסיב האחרון והזמני מהחבר'ה בבתסדה גרמו להרבה שחקנים לתהות האם מדובר במשחק חובה והאם כדאי להם לקנות אותו גם אם פחות התחברו אליו בטריילרים. אני פה להגיד לכם שלא, זה לא משחק חובה. זה לא God of War שכל מי שיש לו פלייסטיישן ולא שיחק יכול באותה מידה לזרוק את הקונסולה על הירקון. Deathloop הוא לא משחק בשביל כולם, ובתכל'ס זה לא משחק שניתן להגדיר אותו בקלות. אל תבינו אותי לא נכון, Deathloop משחק מיוחד, אווירתי ומסקרן ביותר. הוא אולי אפילו משחק מצוין, אבל לפני שקונים כדאי לדעת מה מצפה לכם. אז מה זה Deathloop? וואי. מאיפה מתחילים? המשחק מתחיל כמו סוג של Half-Life, ואז מתחיל דמיון חזק למשחקי רוגלייט כמו Eternal, שמתפתח להכלאה בין משחק יריות עם יכולות מיוחדות סטייל ביושוק, סימולטור זמנים בדומה לפרסונה 5, או החלקים שקשורים לעיר טרמינה במג'ורס מאסק, ותוסיפו על זה מכניקות קלאסיות של משחקי דארק סולס כמו פלישת שחקנים בזמן הגרוע ביותר, ואיך לא, הזדמנות להשיג חזרה את כל מה שאיבדת אם תצליח להגיע למיקום בו הושמדת בלי למות פעם נוספת בדרך. כן, כל זה במשחק אחד. הלופ עצמו בדאת'לופ עלול להטעות. לא מדובר בלופ של חיים ומוות, אלא ביום אחד שחוזר על עצמו. אנחנו מתחילים את היום הגורלי בחוף ים נטוש באי בלק ריף. ומשם נוכל לבקר באחד מארבעת האזורים הראשיים במשחק. הטוויסט הוא שהזמן ביום בו ביקרנו באזור משנה אותו דרמטית. כך שלמעשה כל אזור בעל 4 וריאציות, בוקר, צהריים, אחר צהריים ולילה. איך זה משפיע על המשחק? קחו לדוגמה משימה מוקדמת בה נגיע לבית של הגיבור ונגלה שם כספת שנשדדה. הדרך להשיג את תכולת הכספת היא לחכות ליום הבא ולהגיע על הבוקר לכספת שטרם נשדדה. ניתן להעביר את הזמן בחופשיות, אך גם לזה יש השלכות. מבלי להיכנס לספוילרים, אגיד שהמטרה האמיתית שלנו במשחק היא להכיר את השלבים וההתרחשויות שבהם טוב מספיק כדי שנוכל להגיע ולחסל את כל הבוסים במשחק הנקראים ויז'נריז במהלך יממה אחת. אם זה נשמע קצת מתיש, זה אולי כי זה ככה. במשחק כמובן לא מצפים לכם לעשות את זה בלי התחזקות מסיבית והרבה עזרה ורמזים. וכאן נכנס החלק הכיפי ביותר בדאת'לופ. בכל אזור שתבקרו תמצאו המון מכתבים, הקלטות, קודים לכספות ועוד מידע רב שהמשחק עומד לשמור בשבילכם בצורה נוחה ביותר. חקירה קצרה של כל אזור תעניק לכם רמזים רבים או לידים המצביעים על מיקומם שהבוסים אותם צריכים להביס, מקומות ושעות ספציפיות בהם תרצו לבקר אזורים מסוימים, וכמובן מיקומם של יכולות על וארסנל נשקים סופר עוצמתיים. ככל שתתחזקו עם עוד יכולות ונשקים, כך האזורים מאיימים יהפכו לכלילים ותוכלו לצלוח יותר משימות פר לופ. אבל לפני שאתם יוצאים בדרככם לאגור ארסנל נשקים וכוחות על, שימו לב, כל החפצים שאתם משיגים, אפילו הנדירים ביותר, ילכו לאיבוד אם תמותו או בסיומו של לופ, כלומר יום. הדרך לשמור על הלוט היקר שלכם היא דרך תהליך הנקרא Infusion. כשאתם בתחילת המשחק, אל תצאו מגדרכם במרדף אחר לוט נדיר. התקדמו בקו העלילה אליו המשחק ינחה אתכם עד לקבלת היכולת לעשות אינפיוז לחפצים. מנקודה זו, המשחק באמת נפתח. וכעת תתחילו לעבוד רשמית על פיתוח הארסנל שלכם. כל יכולת או נשק שתמצאו, יוכלו להיות איתכם בכל לופ עתידי. אך זה יעלה לכם בחומר נקרא רזידום, המורכב מחלקיקי גליצ'ים בזמן שמשאירים אויבים וחפצים מסוימים. עוקבים עד כאן? מעולה. לא מובן מאליו, כי הגיע הזמן לדבר על ג'וליאנה. בכל רגע נתון, בין אם אתם רק בתחילת המסך או מתקרבים כבר למטרה הבאה שלכם, אתם עלולים לקבל ביקור קטלני מג'וליאנה, הארק נמסיס של גיבור המשחק קולט. כל דמות קורעת אגב. ג'וליאנה לא רק מסוכנת אלא באה עם טוויסט רציני משלה. אם אתם משחקים במצב אונליין, מי שישלוט בה הוא לא המחשב אלא שחקן אמיתי שיש לו אינטרס משלו בלראות אותנו מתים. התוספת הזאת שנלקחה ישירות מהאינביידר סיסטם בדארק סולס מוסיפה למשחק מתח אדיר, אך הניצחון מביא לא רק סיפוק אלא פרסים אדירים לא פחות. מצב האונליין האסימטרי הזה הוא בהחלט אחד הפיצ'רים המעניינים ביותר במשחק, ואין ספק שגם אחרי סיום העלילה הראשית שחקנים רבים ימשיכו לשחק ולהשתחל גם כשהם בתפקיד ג'וליאנה. שמו, יש עוד הרבה דברים להגיד על המשחק הזה. בין אם זה השימוש המעולה בפיצ'רים של הפלייסטיישן 5, הסאונד הפנטסטי, או האויבים המטומטמים להחריד. קבלו מגה טיפ,
תתגנבו כל הזמן ודרגו בעיקר עם המצ'טה, אתם תהיו כמעט בלתי ניתנים לגילוי. אבל לבינתיים רציתי להסביר לכם קצת מהקונספט המורכב שבדאת'לופ למען מי שמתלבט עם המשחק בשבילו. אם אתם אוהבים דארק סולס, דיסאונרד או פשוט בא לכם לשחק משהו עם קונספט שונה, יש סיכוי לא רע בכלל שדאת'לופ יתפוס אתכם חזק ואולי אפילו יהיה משחק השנה שלכם. ולאלו שרוצים חוויית משחק ליניארית וקלאסית יותר, הכל טוב, לא חסרים משחקים מעולים לשחק. מקווה שעזרתי לכם עם ההחלטה. לחברים שכבר משחקים, כתבו בתגובות מה אתם חושבים על המשחק. ולמי שמתלבט, האם הסרטון הזה עזר לכם לעשות את ההחלטה. אשמח כמובן שתיתנו לייק לסרטון, סאב לערוץ אם אתם חדשים. עכשיו אם תסלחו לי, יש לי לופ לחזור אליו.